רגע של מוסר. הגמרא אומרת, כשיורד גשם, גשם בעולם מגיע, ברוך השם, הגמרא מגדירה את זה, יום כזה גדול, יום הגשמים, כיום בריאת שמיים וארץ. כשיורד גשם, בריאת שמיים וארץ. מה הצורה הפשוטה? הגשם יורד משמיים אל הארץ, הוא מחבר, חיבור, בין האדמה לשמיים. חלק אחד, עוד דבר. שם בראת העולם. שם ראו כמה הוא גדול. כמה כוחו, כוח השם, כל השם בכוח. השם בראת העולם, הוא את הגבורות שלו. רבותיי, אנחנו בתפילה, משיב הרוח ומריד הגשם. מה הפירוש? יש רוח, חורף. אתה מסתכל לעצים, זזים, שמאלה, ימינה, כל העולם מרועד מהרוח חזקה. ויורד גשם. טיפה טיפה, לאט לאט. למה הרוח לא מסיטה את הגשם בצד? העץ עומד להיעקר מהרוח. וכאן הגשם יורד באיטיות, בשלווה. איזה כוח הזה? לא של הקדוש ברוך הוא מראה לך שאני רוצה. משיב רוח ומוריד הגשם? לא תראה אותי את הכוח שלי פה? נסתכל על הגשם. כל גשם שלו טיפה טיפה. אין אחת נוגעת בחברתה. מי יכול להסביר תופעת טבע מיוחדת? אין טבע, יש הקדוש ברוך הוא. כל טיפה. והגמרא אומרת, אם שתי טיפות ביחד, העולם ילך. קח, תיקח בלון גדול, מלא מים. תעשה בו סיכה קטנה, הכל יורד בזעף, פעם אחת, פה לא, כל טיפה וטיפה. לא, הכוח שלו של הקדוש ברוך הוא. משיב רוח מוריד הגשם, אמרו המפרשים. רוח זה רוחניות, גשם זה גשמיות. ברוחניות, במצוות, משיב הרוח, תראה למעלה, תוסיף עוד למעלה. בגשמיות, הוא מוריד הגשם. תסתכל משפחות מראה למה, תסתכל. זה הם גבורותיו של הקדוש ברוך הוא. לכן אומרת הגמרא, גדול המגשמים כיום שנבראו בו שמיים וארץ.